שלום וברכה, אנחנו במסכת בבא קמא, דף פ"ה עמוד א'. בנקודותיים, עומדים כמה אדם כיוצא בזה רוצה ליטול, כלומר דיברנו על תשלום של צער, ובדיוק את זה מבררת הגמרא, צער במקום נזק איך שימינה. איך יודעים כמה לשלם עבור צער, עבור הכאב שנעשה נזק? אמר רבו עד ישמוע, עומדים כמה אדם רוצה ליטול, לקטוע לא ידו. כלומר, כמה אדם יהיה מוכן תמורת איזה תשלום בשביל שיקטעו לו יד. שואלת הגמרא, לקטוע לו ידו לא צער לחודו, הכולו חמישה דברים מכך. כשאדם מתמחר את הלקטוע לו את ידו, הוא לא לוקח בחשבון רק את הכאבים. זה הכאבים וימי העבודה והנזק, הבושה, הכל ביחד, הריפוי. ועוד, בשופטני עסקינן, וחוץ מזה, וכי יש אדם באמת שמוכן לקבל תשלום עבור קטיעת יד, אלא לקטוע ידו הקטועה. אלא יש אדם שיש לו כבר יד קטועה, אבל היא מחוברת אצלו בגידים, אבל היא לא משמשת כבר לשום דבר. כמה הוא יהיה מוכן שישלמו לו בשביל לקטוע את היד שהיא כבר קטועה. כלומר, אין פה כבר את הנזק, אין פה כבר את המשמעות הזאת, רק את הצער. אומרת הגמרא, ידו הקטועה נמי, לא צער לחוד איקה. הצער ובושת איקה, דקסיפה למילתא, למשכן מבשרו, למשדי לכלבים. אומרת הגמרא, גם פה זה לא רק צער, יש גם את הבושת. זה שהיד שלך הופכת להיות איזה בונזו לכלבים, זה בושה. אלה עומדים, זה מעניין, הגדר של הגמרא, שהיא רואה את זה כבושה. כאילו, האובדן של חלק מהגוף שהופך להיות בביזיון כזה, מעניין. אלא עומדים כמה אדם רוצה ליטול, לקטוע לו ידוע מוכתב למלכות, בין סם לסייף. כלומר, אומרת הגמרא, אלא כמה היה מוכן אדם שכבר נידון על ידי המלכות של הגויים לקטיעת יד, כמה היה מוכן שישלמו לו תמורת זה שבמקום שיקטעו לו את זה על ידי סמי הרדמה, תרופות וכו', יקטעו לו את זה בלי הרדמה, ואז נדע כמה זה הצער. אמרי אחא נמי לא שקיל ומצער נפשי. אמרת הגמרא, גם פה אין אדם שיהיה מוכן באמת לקבל שום סכום בעולם בשביל לעשות את זה בלי הרדמה. אלא עומדים כמה אדם רוצה ליתן לקטוע לו ידו המוכתב למלכות, בין סייף לסם. אלא אומרת הגמרא, החשבון הוא הפוך. כמה אדם שאמורים לקטוע לו את היד עם הרדמה, יהיה מוכן לשלם כדי שיעשו את זה עם הרדמה. כן, כמה אדם שאמורים לקטוע לו את היד בלי הרדמה, יהיה מוכן לשלם בשביל שיעשו לו את זה עם הרדמה. שואלת הגמרא, היי ליטול, ליתן מבעלי. משנה היה כתוב, עומדים כמה אדם כיוצא בזה רוצה ליטול. ולכאורה פה דיברנו על כמה הוא מוכן לשלם. אמר רב הונא בר עדא רבי יהושע, ליטול זה מזה, מה שנתן זה. כלומר, ייקח הניזק מהמזיק, כן, בסיפור הצער, כמה שיהיה מוכן זה לשלם, לתת. אז זאת המסקנה. ריפוי ייקח הוא חייב לרפותו. תנו רבנן, עברנו לעולם הריפוי. תנו רבנן, עלו בו צמחים מחמת המכה ונסתרה המכה, חייב לרפותו וחייב ליתן לו דמי שבטו. כלומר, אם עלתה צמחים, מוגלה וכולי מחמת המכה, והמכה נפתחה, הוא חייב גם לרפות אותו, את המוגלה שעלתה, וגם לתת לו דמי שבט, ימי עבודה שהוא מפסיד, מחמת מה שקרה עכשיו. שלא מחמת המכה, אינו חייב לרפותו, ואינו חייב ליתן לו דמי שבטו. אם זה לא קשור למכה, הוא כמובן פטור. זה דעת הנקמה. רבי יהודה אומר, אף מחמת המכה חייב לרפותו, ואינו חייב ייתן לו דמי שבטו. אם נפתחה אחר כך המכה, הוא חייב לתת לו ריפוי, הוא חייב לתת לו אובדן ימי עבודה. וחכמים אומרים, שבטו ורפואתו. כל שחייב בשבט חייב בריפוי, ושאינו חייב בשבט אינו חייב בריפוי. ממש מקור שחכמים בעצם מקלים לגמרי ואומרים, כיוון שהוא לא חייב בשבט, גם את הריפוי לא יצטרכו לתת לו. בסדר, זה החכמים הבטראי.
שואלת הגמרא במאי קמיה פלגי. מה הוויכוח ביניהם? אמר אבא, שכיחי איתנו לרבנן בבי רב. פגשתי את חכמים בבית רב, בית המדרש. דיאת ובקם, ראי הכה במכה ניתנה לאגד קמיה פלגי. הוויכוח שלהם, האם בעצם זכותו של הנפגע לחבוש את עצמו? ואם כך, אז בעצם תוצאות החבישה הם גרמו למוגלה, פתיחה של הפצע, זה על המזיק. או שבעצם הוא לא אמור לחבוש את עצמו, וברגע שהוא חובש את עצמו ויש מוגלה וכו', אז זאת בעיה שלו. רבנן סברי, מכה ניתנה לאגד. כלומר, תנא קמא סבר שמותר לנזק לאגוד את המכה, ולכן המזיק יישא בתוצאות של כל מה שקרה בעקבות החבישה. ורבי יהודה סבר, מכה לא ניתנה לאגד. ריפוי דתני ביקרא מחייב, שבת דלא תני ביקרא לא מחייב. רבי יהודה סבר שאין זכות לנזק לאגוד את עצמו, לחבוש את עצמו. אמנם התורה כפלה ורפו ירפא, לומר שריפוי כן תשלם אם זה קרה. אבל שבת היא לא כפלה ולכן לא משלמים. ואמנה לוואנה, ואמר רבא, אמרתי לאותם חכמים שהסבירו לי, אם מכה לא ניתנה לאגד, ריפוי נמי לא מחייב. כלומר, אני לא מבין את ההיגיון. אם הניזק לא אמור ואין לו זכות לחבוש את המכה, אז גם את הריפוי לא אמורים לשלם לו. מה זה משנה שהתורה כפלה את הפסוקים? אין בזה היגיון. אלא דכולי עלמא מכה ניתנה לאגד ולא ניתנה לאגד יתרה. אלא ברור שזכותו של הניזק לחבוש את עצמו, רק כמה הוא חבש את עצמו בעוצמה רבה, ביתר סט שגרמה את המוגלה, את הצמחים, מה שנקרא פה. רבי יהודה סבר כיוון דלא ניתנה לאגד יתרה, ריפוי דתנא ביקרא מחייב, שבת דלא תנא ביקרא לא מחייב. כלומר, רבי יהודה אומר, כיוון שהוא לא היה אמור לחבוש כל כך חזק, אז הוא נושא באחריות. ובכל זאת, הוא כן מותר לו לחבוש. חבש יותר מדי, יש פה איזה משהו גבולי. רפואה שהוזכרה פעמיים בפסוק ורפו ירפא מחייבת. שבת שלא הוכפל, לא מחויב. אומרת הגמרא, ורבנן סברי, כיוון דתנא ביקרא בריפוי, השבת נמי מחייב דאידקא של ריפוי. כיוון שכפלה התורה רפו ירפא על הריפוי, ובאותו פסוק כתוב, אך שבתו ייתן ורפו ירפא, משמע שגם על השבת חייבים, כיוון שחייבים בריפוי. ורבי יהודה סבר, שבת לא מחייב דמעט ירחמנה, רק. כלומר, רבי יהודה אומר, אל תחבר בין שבת לריפוי, כי כתוב רק שבתו ייתן, משהו שזה מיעוט על השבת. ורבנן, רק לשלא מחמת המכה ודעתה. המילה רק שבתו, רק לפי חכמים, לפי תנא קמא, בא לומר לך, רק אם מה שקרה כאן קשור למכה הראשונה. אבל אם לא, יש פטור מהשבת. שואלת הגמרא ולרבנן בתראי דאמרי כל שחייב בשבט חייב בריפוי וכל שאינו חייב בשבט אינו חייב בריפוי ריפוי דתנא ביקרא למה לי? לפי חכמים הדעה האחרונה שאמרה כיוון שהוא לא חייב פה בשבט הוא גם לא חייב בריפוי למה התורה כפלה ורפו ירפא? מה היא הוסיפה בזה? מהגמרא מבעל הלכי דתנא דבר רבי ישמעאל דתנא דבר רבי ישמעאל אומר ורפו ירפא מכאן שניתן רשות לרופא לרפות. הכפל בא לומר לך, יש זכות לרופא לרפות. מה זה היה זכות, אומר רש"י? ולא אמרינן רחמן המחי ויהיו מעשי. כלומר, היה לכאורה מקום לומר, הקדוש ברוך הוא גרם לו לחלות. הקדוש ברוך הוא ירפא אותו, האדם לא יכול להתערב. באה התורה ומלמדת אותנו שהרופא יכול ואולי אפילו חייב להתערב. התוספות אומר, ואם תאמר והמי רפו לחודש אמינן, יש לומר דעה ואמינן אני מי למכה בידי אדם, אבל חולי הבא בידי שמיים כשמרפא נרקס את הגזרת המלך, הוא משמע דשארי. כלומר, ברור שאפשר לרפות, זה מהמילה ורפו. הכפל בא לומר לך, אפילו אם זה מכה בידי שמיים, אתה לא סותר את רצון השם אם אתה מרפא, נהפוך. תנו רבנן. מניין שימלאו בו צמחים מחמת המכה ונסתרה המכה שחייב לרפותו וחייב ייתן לו שבתו תלמוד לומר רק שבתו ייתן ורפו ירפא זה הרבנן האלה זה כמו תנא קמא של קודם יכול אפילו שלא מחמת המכה תלמוד לומר רק רבי יוסי בר יהודה אומר אף מחמת המכה פטור שנאמר רק
רבי יוסי ברבי יהודה חולק ואומר גם מה שמחמת המכה הוא פטור. איכא דאמרי אף מחמת המכה פטור לגמרי כרבנן בתרי. יש מי שהבין שכשהוא אומר פטור, הכוונה פטור לגמרי, כמו שיטת רבנן בברייתא הקודמת, רבנן האחרונים. ואיכא דאמרי אף מחמת המכה פטור משבט וחב בריפוי כמן כאבוע. יש מי שאומר שהכוונה שהוא רצה לפטור משבט וחייב בריפוי כשיטת אביו, כשיטת רבי יהודה שראינו קודם. אמר אמר, לכל אפילו שלא מחמת המכה, תלמוד לומר רק. שלא מחמת המכה בא יקרא. קודם אמרנו שלפי תנא קמא, רק שבטו בא להגיד לך, הוא חייב רק בדברים שקרו מחמת המכה הראשונה, בצמחים שעלו מחמת המכה הראשונה, דלקת. אבל אם זה לא מחמת המכה הראשונה, לא חייב כי כתוב רק. שואלת הגמרא, אני לא מבין. אני לא מבינה, אם זה לא מחמת המכה הראשונה, לא צריך פסוק. ההיגיון אומר שהמזיק לא ישלם לדברים שלא קרו מחמתו. אמרי מי שלא מחמת המכה, כדתניא, הרי שעבר על דברי רופא ואכל דבש, או כל מיני מתיקה, מפני שדבש וכל מיני מתיקה קשים למכה, והעלתה מכתו גר גוטני, יכול יהיה חייב לרפותו, תלמוד לומר, רק. כלומר, זה לא מדובר על משהו שקרה באופן מובהק שלא מחמת מכה ראשונה. זה מדובר שהרופא אמר, בגלל המכה הראשונה אל תאכל דבש, אל תעשה כך ואחרת. והוא בכל זאת אכל. זה ודאי קרה מחמת המכה הראשונה, אבל באשמתו גם של המתרפא. אז זה רק בלומר, לא צריך המזיק לשלם לו. מהי גרגותני? מה זה העלה בשרו גרגותני שאמרנו? אמר הבאי אינה תקריכתא, כלומר בשר מת, כן, איך זה נקרא? נמק. מהי הסוטי? איך בכל זאת מרפאים את אותו בשר מת? ההלה, שם של איזה צמח, וקירה וקלבה. קירה זה שעבה, קלבה זה שמרים של יין. והיא אמר לי, השיח הנה, שואלת הגמרא, מה קורה אם אומר המזיק לניזק, אני רופא, אני ארפא אותך. אמר לי, דמית עליי כאריה ארבע. אמר, אני לא סומך עליך, אתה מבחינתי כמו אריה עורב, אתה הזקת לי, אני לא רוצה שתרפא אותי. והיא אמר לי, מייטינן, אסיה דמגן דמגן. אם הוא אומר, תשמע, אני יש לי קרוב משפחה רופא, חבר רופא, הוא ירפא אותך בחינם, אני לא רוצה לשלם סתם. אמר לי, אסיה דמגן, במגן, מגן שווה. לכל עיתון הניזק, אני לא מוכן. כי רופא שהוא בשביל חינם, בשביל טובת, גם הרפואה שלו שווה חינם, הוא לא מחויב באמת, הוא לא ירפא אותי טוב. והיא אמר, מייטינא לך אסיה רחיקה. אם אומר המזיק, יש לי חבר רופא שגר רחוק, או אני מכיר רופא שגר רחוק, אבל הוא הרבה יותר זול. אמר לי, אסיה רחיקה, אין האווירה. יכול להיות אני זק, אני לא רוצה להתרפא לעודי רופא שבא מרחוק. רופא מרחוק בא, מרפא, לוקח כסף הולך, אין לו אחריות. הוא גם לא יתאמץ יותר מדי. רופא שגר פה בסביבה יודע שעד שהוא לא מרפא אותי באמת, אז זה מוטל עליו. והיא אמר לי, האח, אב לי לדידי ואנה מסין הנפשי, מה קורה מקרה הפוך? אומר הניזק למזיק, שלם לי כסף? אני כבר אלך ואני אדאג לרפא את עצמי וכו' וכל בסדר. אמר לי, פשעת בנפשך ושקלת מן היתפי. אמר לי, לא, אני חושב שאתה תתמרח עם התרופות, עם הטיפולים, עם הכל, ובינתיים אתה תערים עליי סכום גדול. והיא אמר לי, קוץ לי מייקץ. אם הוא אמר לו, בסדר, בוא נסגור בקבלנות, נעריך כמה עולה להתרפות מזה ותשלם לי מראש. אמר לי, כל שכן דפשעת בנפשך, וקראו לי שור המזיק. אמר לה, אני רוצה לרפא באמת בהדרגה, יחד עם הרפואה שלך, לשלם על כל דבר שאתה צריך, כי אחרת אני אשלם לך מראש. אתה תתקמצן על הכסף, לא תלך להתרפות, ואחר כך יגידו שהנה, אני הזקתי בן אדם ואפילו לא ריפאתי אותו. תנא וכולם משתלמים במקום נזק. אין זה נושא חדש. כל סוגי התשלומים שלמדנו, שבט, צער, ריפוי, בושת, משתלמים גם כשמשלמים על הנזק. מנהלים אלה, איך יודעים את זה? איך יודעים שהנזק לא פותר את שאר התשלומים? אמר רב זווית משמי דרבה, אמר קרא, פצע תחת פצע ליתן צער במקום נזק. פצע תחת פצע, למדנו שמשלמים על הכאב, על הצער, גם כשמשלמים על הנזק.
שואלת הגמרא, היי, באי אליי לרבות שוגג כמזיד ואונס כרצון, בפצע תחת פצע למדנו שזה מחייב אדם מזיק גם כשהוא הזיק באונס או בשוגג. אם כן, נכתוב קרא פצע בפצע. מהי פצע? תחת פצע, שממינה, תארתי. אפשר לכתוב פצע בפצע, כתבו תחת פצע ללמד שני הלימודים גם יחד. רב פאפא משמי דרבא אמר, אמר קרא ורפו ירפא, ליתן רפואה במקום נזק. הכפילות, לומדים שמשלמים על רפואה למרות שאתה משלם גם על הנזק. שואלת הגמרא, אם היא באה ללכת, דתנא דבי רבי ישמעאל. דתנא דבי רבי ישמעאל ורפו ירפא, מכאן שניתנה רשות לרופא לרפות. הרי את הכפילות הזאת למדנו לה היתר לרופא בכלל לרפא. אם כן, נכתוב קרא ורופא ירפא. שמע מינה, ליתן רפואה במקום נזק. כלומר, אם היינו רוצים להגיד רק שמותר לרופא לרפות, היינו כותבים ורופא ירפא. מה זה ורפו ירפא? גם בא להגיד לך שמשלמים רפואה אף ששילמת על הנזק. והקראתי מבא אליה לחדי המרן, אומרת הגמרא, למתני ביקרא בריפוי. אומרת הגמרא, עדיין צריך את כל מה ש... את הרפא ירפא, את הכפל, למה שלמדנו קודם. שאם הוא שם תחבושת ועלתה על צמחים, אז עדיין מחייבים אותו, את המזיק וכו'. אומרת הגמרא, אם כן להם הקרא, או רפו רפו, או ירפא ירפא. מה ורפו ירפא? שמע מינה ליתן רפואה במקום נזק. שינוי הפעלים, הסגנון של הפעל, לומדים גם את תשלום רפואה במקום נזק, וגם כל מה שלמדנו בדף הקודם. אומרת הגמרא, מכלל דמשכחת לו שלא במקום נזק, שלא במקום נזק, איך המשכחת לו? אמרת הגמרא עכשיו, מתוך הדיון על איך יודעים שמשלמים צער במקום נזק, ריפוי במקום נזק וכו', בעצם יש הנחת עבודה שכל הנזקים, כל התשלומים הללו ייתכנו בלי לגרום נזק בכלל. איך טכנית זה יכול לקרות? אמרת הגמרא, צער כדי קטני, צער כבעו בשיפוד או במסמר ואפילו על ציפורנו, מקום שאינו עושה חבורה. כלומר, צער כבר ראינו, פגיעה, מסמר, שיפוד, על ציפורן מקום שלא עושה חבורה, לא גורם נזק כלכלי, אבל יש בו צער, זה בעצם ציטוט מהמשנה. ריפוי, דעה וקאיב למידי, וסליק ואייטה לסמה חריפה, ואח ורא לביסרא, זה צריך לאות ולסמה, אנקותא גוונא לביסרא. כלומר, ריפוי, אם מישהו היה לו איזה פגיעה בגוף, ובא מזיק, והוא שם לו סם חריף, סם... קטלני מאוד חזק, ואז הסם הזה גרם לבשר שלו להחוויר, לאבד את הגוון שלו. עכשיו את זה צריך לרפות. נזק אין, כי הנזק היה כבר קודם, שבט, כל זה כבר היה קודם. ופה יש פעולה של ריפוי שצריכה להחזיר את הגוון של הבשר. ותפילה סם על הנקודי גברה לביסרי. שבט, איך יש שבט בלי נזק? דהדקי באינדרונה. הוא סגר אותו, נער אותו במקום סגור, לא הזיק, לא פגע בו, רק גרם לו לביטול עבודה. ובטלי, ביטל אותו. בושת דרק לבעפי, בושת יריקה בפנים. אין נזק, אבל יש בושת. חוזרים אל המשנה. מה זה תשלום של שבט? איך משלמים? שבט רואים אותו כאילו הוא שומר קישויים. כלומר, שבט לא משלמים את דמי ביטול העבודה של אותו אדם לפני הנזק, אלא ביטול העבודה של אחרי הנזק. איתנו רבנן שבט רואים אותו כאילו הוא שומר קישויים. ואם תאמר לקטה מידת הדין בחימית פחי גברה, לב אגרה דשומר קישויים הוא שקיל, אלא דלי דבלה ושקיל אגרה. רק הגמרא לכאורה יש פה משהו לא הגון, כי אחרי שאותו אדם יבריא, הוא אמנם לא יהיה מסוגל לעבוד מה שהוא עבד קודם, אבל הוא יוכל לעבוד ב... עבודות שהן יותר משומר קישויים. כרגע כפצוע יכול רק להיות שומר קישויים, אבל אחרי שהוא יבריא, יוכל לדלות מים מהאגם וכו', לקחת שכר יותר גדול. אינם יזיל בשליח ושקיל אגרה, יכול להיות שליח לכל מיני דברים ולקחת שכר. עונה הגמרא, אז לכאורה יש פה מידת הדין לקטה, למה אתה מעריך אותו אובדן ימי עבודה של שומר קישויים ולא של עבודות שהוא יעשה כשהוא יתרפא? אומרת הגמרא, מידת הדין לא לקטה, שכבר נתן לו דמי ידו ודמי רגלו. מיטת הדין לא נקטה, כי כבר נתן לו נזק, שזה הפער בין מה שהוא היה קודם לבין מה שהוא עכשיו. אמר רבא, קטע את ידו, נותן לו דמי ידו, ושבט רואים אותו כאילו שומר קישויים.
כלומר קטיעת יד, משלם דמי יד, ועכשיו השבט זה תשלום קישוי. שיבר את רגלו, נותן לו דמי רגלו, ושבט רואים אותו כאילו שומר את הפתח. הוא לא יכול לשמור קישויים, בלי ידיים כנראה, אבל שומר פתח הוא יכול להיות גם בלי רגל. סימט עינו, נותן לו דמי עינו, ושבט רואים אותו כאילו מתחינו ברחיים, כי כנראה אפשר לתחום ברחיים גם תוך כדי עיוורון. חרשו נותן לו דמי כולו. חרשו משלם לו על הכל, כאילו הרג אותו, מפני שאין שום עבודה שהחירש יכול לעשות. באי רבה, הקשה רבה אחרי שלמדנו את העיקרון הזה. קטע את ידו ולא עמדו, שיבר את רגלו ולא עמדו, סימט עמו ולא עמדו, ובסוף חרשו מהו. מה קורה אם הוא עשה את זה בהדרגה? הוריד לו יד, לא עשו עומדם של שבט, רגל, לא עמדו, עין, לא עמדו, בסוף חרשו שהוא צריך לתת דמי כולו. איך מחשבים? מי אמינן כיוון דלא עמדו בחד אומדנה סגי לבייב ודמי כולה בעדי הדדי? האם נאמר כיוון שלא עשינו אומדנה באמצע, נותנים לו דמי כולו וזה פותר הכל, עודים אחד אחד, אמינן ויאבין עלי. או שצריך לתת על כל אחד מהנזקים. נפקא מינה דבאי למיטב ליצר ובושה דכל חדה וחדה. כלומר, הנפקא מינה זה הצער על כל אחד מהנזקים והבושת על כל אחד מהנזקים. אומרת הגמרא, נאי דנזק וריפוי ושבט דכל חדה וחדה לא יאבין עלי דכיוון דכייב לדמי כולה כמאן דכת לדמי. ויאב לדמי כולה צער ובושת מיהת דכל חדה, סליחה, ויאב לדמי כולה צער ובושת מיהת דכל חדה וחדה יאב דאב לצער ובושת. כלומר, מסבירה הגמרא, נפקא מינה רק על צער ובושת. כי נזק, ריפוי ושבט, מה שנותנים לו דמי כולו זה כבר כולל הכל על כל הנזקים, זה כאילו הרגת אותו. אבל צער ובושת, לכאורה, יש הבדל אם אתה מכפיל על כל פעם שהוא התבייש, וכל פעם שהוא יצטער, או שאתה אומר רק בסוף, דמי כולו, צער ובושת של חרש. ואם תמצא לומר, כיוון דלא עמדו, כייב לי דמי כולי בעדי הדדי, אם אתה תפתור לי את הבעיה הראשונה ותאמר לי, כיוון שלא עמדו באמצע נותן לו דמי כולו, עדיין יש לי שאלה חדשה. עמדו, מה קורה אם כן עמדו אותו אחרי כל נזק, אבל עדיין הוא לא שילם? מי אמרינן כיוון דעמדו חד אחד הבאי למיטב ליה? האם נאמר כיוון שהיה עומדן אחרי כל אחד מהנזקים, כבר התחייב המזיק על כל צער ובושת של כל אחד מהם? ועוד אם מה כיוון דלא שלים, יאיב לדמי כולי. או כיוון שלמעשה הוא עדיין לא שילם את הצער והבושת, הוא משלם בסוף לפי החירש דמי כולו, והגמרא תיקו, לא יודעים להכריע בזה. באי רבא, שאל רבא, שבט הפוכתו בדמים מהו? מה הדין של שבט הפוכתו בדמים? והגמרא תסביר, איך דמי, מה מדובר? כגון שהיכהו על ידו וצמתה ידו וסופה לחזור. מה קורה אם הוא היכה אותו ביד, היד השתתקה, כרגע היא לא מתפקדת, כרגע צריך ממש נזק של כל היד, אבל אחר כך היא עתידה לחזור לתפקד. מהי? כיוון שסופה לחזור לא יאיב לו ולא מידי. כלומר, האם כיוון שסופה לחזור לא צריך לשלם לו נזק, עודים מה אשתם מיד ההפחתה, או שהולכים על פי כרגע וכרגע הוא הפחית מדמיו. תשמע, המכה אבי ואימו ולא עשה בהן חבורה והחובל וחברו ביום הכיפורים וכו' וכו'. אני נאלץ לעצור פה את התשמע, אנחנו נברר בעזרת השם בדף הבא. שלום וברכה.